אוקיי, לילה טוב לכם, לילה טוב מאוד. שוב, אנחנו איתכם עם כל הדברים הטובים שקורים, ועוד הרבה הפתעות. הלילה הזה יהיה איתנו כאן הרב יצחק פנגר. אנחנו נדבר על שמחה, על אור, ועל פרשת לך לך. אנחנו נארח פה גם את דבורה ויינשטיין, אורחת מרגשת, עם מיזם מרגש ביותר. יהיה פה באמת טוב מאוד, בעזרת השם. אוקיי, כבר חשבתם שאנחנו, כולנו, שאנחנו יודעים מה הולך להיות, ואיך זה נראה, ומה הוחלט, אבל איכשהו החליטו לעלות אותנו להקבצה ג' ואני מלכתחילה קצת מתקשה בהבנת הנקרא, אבל מרגע לרגע זה נהיה יותר מסובך כמו חידת חמיצר. למה אני מתכוון? תראו את זה. בואו ננסה להבין יחד. אוקיי, קודם זה היה שיעור במתמטיקה, עם אחוז מספר הילדים בקפסולות בחזקת הימים שמתחילים באות רש, ואז זה נהיה שיעור באזרחות. כן, עם ועדות וקבינטים ושרים ופרויקטורים, ועכשיו זה כבר הפך להיות שיעור בכלכלת בית, כי להורים נהיה סלט. עכשיו, לטובת הילדים, אני מקווה מאוד שהחומר הזה הוא לא למבחן, כן? כי אז באמת תהיה בעיה. סיכמה את זה יפה, יפה בן דוד, מזכ"לית ההסתדרות המורים. בואו נראה מה היא אמרה. כן, יהיה בלגן. נכון, רגע, לא הבנתי, צריך לבוא לגן או לא לבוא לגן? זה רק מסבך אותנו עוד יותר, אני כבר לא יודע. טוב, מה שחשוב זה לצאת מהבית, כי כשנשארים יותר מדי זמן בבית, אנחנו מתחילים לדבר עם צמחים. באמת, תראו את זה. זה לא בדיחה. פרופסור אומברו קסטיאלו גילה שצמחים זוכרים, באמת, הם מגיבים, ואפילו הם יודעים לספור. אוקיי, יאללה, בואו נרשום אותם כיתה א', אולי גם הם יצאו מהבידוד סוף סוף. זה נשמע שיש מקום בכיתות עכשיו. אז האמת, זה נראה לי סופר הגיוני, כי אני אחרי חודש נעול בבית, גם אני התחלתי לדבר עם העציץ דיף עם בכיה שלי, אחרי כמה ימים הוא נבל, אבל צריך להשקוט אותו כנראה, זה לא סתם שהוא, כן. אוקיי, תכלס הפרופסור הזה צודק, בבידוד גם גרניום יכול להיות חברו הטוב של האדם. תשאלו את ליאור חלפון שדיבר תקופה לרמזור. מה, יש לנו הדגמה של הצמח הזה? אוקיי, אז הנה אני אומר לך, שלילי פוי הצמח. לא, לא, אתה לא מתנהג יפה בזמן האחרון. אוקיי, עכשיו בוא נראה שאנחנו מה קורה כשאנחנו מדברים אליו בצורה יפה. לחלק הנעים, איזה צמח מקסים אתה, איזה אתה, אתה תתעצם, תצמח, תפרח, איזה יופי, עכשיו הוא כן, צומח, כן אתה מקסים, איזה תענוג, נפלאות ה... כן, אז כל תקופת הסגר הזו באמת עשתה לנו איזה ככה ריסט ביחסים עם בני אדם, זה נראה לנו הגיוני לדבר עם בן אדם בלי לדעת אם יש לו גשר בשיניים, שריות בצל ירוק על החותכות הקדמיות, התרגלנו ככה להגיע לפגישות בלי לחפש חנייה, נכון, ילדים חושבים שסבא וסבתא זה יצורים חייכניים כאלה שמופיעים בתוך ריבוע, מסך מפוצל כזה, נכון? או במקרים מסוימים שיש להם רק מצח, או גבה אחת, או אוזן ימין וכוננית ברקע, נכון? בני אדם עלולים לאבד את זה אם יותר מדי זמן הם בבית, כן? הם גם יכולים להתחיל ככה פתאום, לא יודע, לרקוד באופן מוזר. טוב, טוב, בסדר, בסדר, אני עדיין, אני חושב שמצינו את הריקודים האלה, די, באמת חבר'ה, תשלחו לנו משהו חדש, אי אפשר כל יום אותו, עוד משהו, או לעמוד הפייסבוק שלי, או לכתובת שתופיע כאן על המסך. אבל תראו מי בכל זאת יודע לשמור על קשרים חברתיים, שימו לב, גורילות, כן, עוד מחקר הפעם של אוניברסיטת אקסטר האנגלית, לפחות שם הגורילות החוקרים גם יצאו מהבית ותצפתו על החיות המקסימות האלה. אני מקווה שבמרחק של יותר משני מטר, הם גילו שהן זוכרות חברים מן העבר. הם עקבו אחרי הגורילות במשך 16 שנה, אחרי 17 גורילות, בפארק הלאומי ברואנדה, והם גילו שהן פחות תוקפניות כלפי פולשים שחלקו איתם היסטוריה בעבר. כן, מי שהם זיהו, הם היו יותר עדינות איתו, שזה מזכיר קצת בני אדם, וזה מאוד מרגש. מה שמעניין לגלות, שבכל מפגש שארגנו החוקרים, תמיד הייתה הגורילה הזאת שישבה בחושך ואמרה בגורילית, איפה היית? 20 שנה, איפה? עכשיו נזכרים? איך לא הכנסתם אותי פה, אגב, בתסריט? נתבקש, נכון? קאמבק של גורילת, יופי. הוא פוטר, הוא לא חוזר? יש. בקיצור, צריך לצאת מהבית, אז מגלים דברים נפלאים. ואם כבר לצאת, אז לצאת ולעשות טוב. שימו לב על הנערים המיוחדים האלה. כמה תלמידי בית ספר מאורט אלון ואורט שרת. האמת שלא רק תלמידים, היו שם הרבה חבר'ה בכלל, מנוף הגליל, לשעבר נצרת עילית, למי שתוהה. הם יצאו להתנדב, המורים שלהם ככה שיקמו יחד איתם את נזקי השריפה שפקדה את האזור לפני מספר חודשים.
ועכשיו המקום נראה הרבה יותר יפה, ואפשר לצאת שם לפעילויות, זה מקסים, בית ספר בחוץ, כן, אנחנו שומעים על פעילויות כאלה יותר ויותר. מה שטוב זה שזה מוציא את העוקץ מכל הקטע הזה של מורים ותלמידים, זה שובר קצת את הדיסטנס, נכון? כאילו, איך אפשר להוציא עכשיו החוצה מי שמפריע, אה? או להעמיד אותו בפינה? לא צריך להרים כיסאות בסוף היום, או למחוק את הלוח, אין לחץ לצאת לחצר, כולם חופשיים לרוץ בשדות, מתחבקים. לא מתחבקים? מרחוק, כאילו. אוקיי, בלי מגע, בשקט. אוקיי, די, מספיק, צלצול, תחזרו לכיתות, זה בשבילי הצלצול הזה. שלום, אשר אזולאי. לילה טוב, גיל. לילה טוב מאוד, איזה כיף לראות אותך. יחד למען החייל, נכון? אתם התקנתם, אנחנו רואים את התמונות ברקע, לבנות רענון, נכון? יחד עם אגדיר ורשת BBB, וזה מאפשר לחיילים לבוא ככה בבסיסים הרחוקים, גם לסעוד את ליבם, גם מתקנים להם טלפונים שם. פשוט הדודות של פעם הגיעו עד הבסיס, נכון? נכון מאוד. אנחנו ביחד למען החייל בנינו לבנת רענון שמגיעה לעשרות אלפי הלוחמים והלוחמות שלנו, פשוט מפנקים, מביאים להם את הבית לתוך הבסיס, מפנקים אותם בארוחה מדהימה של BBB וברנץ', כמו שציינת, והיגיינה והלבשת תחתונה ותיקון סלולר וחטיפים. איפה זה נכנס כל הדברים האלה בלבנה הקטנה הזאת החמודה? יש שם כמה מחלקות. עם כל השותפים שלנו מהקרן לידידות ומה-FIDF, אנחנו מעבירים חום ואהבה ללוחמים שלנו ומעניקים להם את הרגשה של בית, פשוט פינוק אמיתי. אשריכם, יפה מאוד. ואיך התגובות של החיילים שנתקלים בלבנה הזאת? הם רגילים ללבנות אחרות שלא נדע. איך וואו, הם... אתה לא מבין מה זה עושה. מה זה עושה, הלבנות האלה פשוט לא מפסיקים לדבר. הם פשוט צופתים את עצמם למראה העיניים שלהם. כל מה שאנחנו מעריפים עליהם פה, כל טוב שיחד למען החייל עושה להם את זה כל השנה. ובעיקר התאמנו את עצמנו לתקופת הקורונה להביא להם תחושה של בית, אין ברמת האוכל ואין ברמת החום ואהבה שאנחנו מעניקים להם יחד עם השותפים שלנו. וואו, אשר אזולאי, תשמע, כל הכבוד, חבל שזה לא היה בתקופה שלי, אז היו דודות חמודות, אבל לא היה את כל המחלקות האלה, אתה יודע, היגיינה לבני גברים, אני לא יודע מה אתם בתוך, מכניסים בתוך הלבנה הזאת, אבל באמת אשריכם, כל הכבוד. כמה לבנות תודה, כאלה תודה. יש לנו? כמה מפוזרות ברחבי הארץ? בעבר, מה אתה אומר? כמה כאלה יחידות מפוזרות ברחבי הארץ? יש, אנחנו רק באוקטובר עשינו מעל 60 לבנות כאלה, מצפון לדרום, מאילת לרמת הגולן, מגיעים למוצבים, עושים להם פריסות לכל לוחם ולוחמת, שאנחנו בשיתוף עם אגף כוח אדם בצהל, מגיעים לכולם. מדהים, כל הכבוד. אשר ממועדון יותר של יחד למען החייל, תודה רבה. תודה רבה, תמשיכו לעשות טוב, אה? אמן. סדר לי ליד הבית, סדר לי ליד הבית לבנה כזאת, יש לי חנייה שם, זה פנוי, בדאבל פארקינג. תודה. לבנת רענון. תודה, תודה, תודה רבה, כל הכבוד. אנחנו מיד עם אישיות מכובדה ושמחה ומהירה. תהיו איתי, הרב יצחק פנגר, מיד איתנו. הרב יצחק פנגר איתנו, כבוד גדול. תודה רבה, תודה גיל, מה נשמע? ברוך הבא. ברוכים הנמצאים. תקשיב, אנחנו ככה בדרכנו קודם לאולפן, ניגשו אליך אנשים מתרגשים, באמת כמו לכוכב הירוק, ואמרו, איך אתה מעביר את הדברים, איך אתה מעביר את המסרים, בכזה מאור פנים, ממש בהתרגשות רבתי. איך זה מרגיש? אלף זה כיף לי, אתה מבין? אני מעביר כמים הפנים אל הפנים, כך לב האדם אל האדם. אדם שבוער לו, יש בלב, מה שנקרא, אז הוא רוצה לתת את זה לשני, כמו מתנה. זה כיף לתת, זה כיף לעני. כל שכן שעושה את זה עם חיוך. אתה באמת רואה את הטוב, לדעתי, בסרטונים שלך, ואני עוקב. תודה. באמת, תמיד זה עם חיוך, תמיד עם איזה בדיחה, השמחה בתוך התוכן תמיד. איך זה מסתדר בימים האלה? תראה, אני לא גדלתי כאדם דתי, בסדר? אני גדלתי בהרצליה. מכיר הרצליה? איזה שאלה. יש הרצליה פיתוח? אז לא שם. אבל אני גדלתי כביכול ממש בצד השני של הדת, מה שנקרא, ממש לא קשור אליי. עכשיו שם אני רוצה להנגיש את הדת, אז כמו שהדרך היא עם חיוך, עם צורה טובה, כל שכן שמסבבן, אתה שומע כל הזמן רע. אתה יודע, התכנית שלך חמודה, באמת, אני שמעתי אליה טוב מאוד, לילה, חבל הזמן, פצצה. תודה. בינינו, אנשים מחפשים פחות את הטוב. אתה יודע, היה תוכנית בארצות הברית, שהתמקדה חדשות טובות.
מי התחתן, מי זכה בלוטו. הכירי, אחרי חודשיים סגרו את התחנה. באמת? די, שמר. זה לא טוב, רוצים רק את הרע? בן, תן לי מי גנב, מי רצח, אחי אתה. חבר'ה, אנחנו צריכים לסגור, לקפל הכל. אנחנו, די, התוכנית יורדת, זו תוכנית אחרונה שלנו, תודה שהייתם איתנו. מה, אין סיכוי לטוב? בכל זאת, די, אני חושב שדווקא עכשיו נמאס לאנשים. קורונה זה, גם פה, גם אף אחד לא יודע, הנה, גל שהיה אצלנו, עכשיו פתאום רואים בעוד ארצות. כולם כאילו, בוא נביא קצת אור, לא? מה, זה לא הזמן? אני חושב שתמיד זה הזמן, וטוב מוקדם מה שמאוחר. זאת אומרת, אנחנו חייבים טיפת אור. טיפת אור בקצה המנהרה, משהו שתן לי איזון, אתה יודע מה, בסדר, רע, רע, רע. תן לי קצת איזון, אתה יודע, התוכנית שלך, אני בא אני שומע, וואלה, יש אנשים טובים, עמותות, איזה, זה עושה לי כיף. עושה לי ככה כוחות לכל היום. איזה כיף, אז תישארו, חבר'ה, לא לסגור, לא לקפל עוד, לא לקפל. תגיד, אתה באמת מצחיק. כאילו, אתה יודע, אתה אומר לי, אתה מצחיק, תעשה קטע, תעשה קטע, אבל אתה ממש מצחיק. אתה בדרשות תמיד שוזר את הדברים האלה. מי כותב את החומר? מאיפה זה בא? אני יודע שבדרך כלל צריך כותבים, צריך עזרה. זה לא פשוט לשבת לבד. מי? מי עושה את כל הדברים? נכון. אז תכלס, פנגר הוא חברת הפקות של One Man Band. אני כותב, אני אומר, לכן גם לא לסמוך על הפשלות, גם שלי. תראה, אני צריך להפיק הרבה מאוד חומרים. יש לי גם תוכניות רדיו, יש לי הרצאות מובנות. ספרים, שמונה? ספרים, נכון, ברוך השם, שמונה ספרים. תוך כדי שבעה ילדים, זה כאילו, עכשיו צריך להיות ילד, נכון? זה כאילו, צריך להשיג. זה בעזרת השם, בעזרת השם. אבל כן, זה לא רק החיוך. החיוך הוא האמצעי. המטרה זה התוכן. ותוכן שמועבר עם חיוך, הוא מועבר הרבה יותר טוב. סיפר פעם רבי שלום שבדרון, היה יהודי שפעם, שהיה אחד מהדרשנים המפורסמים, הוא אמר שפעם היית רוצה להכיל ילד שהוא לא רצה, היית פותח לו את הפה, מכניס לו את המזג, אחי. היום אתה עושה את זה, תהיה באבו כביר. אז מה אתה עושה? אתה עושה בבדיחה, סיפור, אל צחוק, אז אתה מאכיל אותו. אתה רוצה להכיל מישהו, דברים חיוביים, תן להם חיוך, הוא יקבל את זה הרבה יותר טוב. איזה יופי, איזה יופי. כמו שאמרת, כמה עם הפנים לפנים, נכון. אז בוא נראה באמת איך אתה עושה את זה. יש כל כך הרבה סרטונים שלך, אבל תקח לו משהו קצרצר, שנוכל לראות איך אתה משלב הומור בדברים שאתה נושא. הנה. היה בחור, אמר לי כבוד הרב, אני רוצה בחורה שהולכת בדרך של תורה. אמרתי לו, מה הכוונה? מה תורה לבשל, תורה לקנות, תורה לחבס? אדם מחפש לא לעבוד קשה, אבל הוא עושה טעות. למה? כי בחיים, אם לא תשקיע, אתה לא תגיע. תן לכם דוגמה, היה בחור שהגיע פעם לרב שלו. אמר לו, הרב, תן לי איזה עצה ככה לחיים. אמר לו, הרב, אתה אוהד איזה קבוצה, איזה משחק? מה, אני מאוד אוהב כדורגל. אמר לו, איזה קבוצה אתה אוהד בכדורגל? הוא אמר לו, איזה קבוצה. אמר לו, תספר לי על המשחק האחרון שהיה. מה, זה עבדך הרב, המשחק האחרון היה על הפנים. קבוצה שלי הפסידה 4-0. אמר לו, נו, נשארת? אמר לה, חתכתי חצי שעה לפני הסוף כבר, די, ראיתי מה הולך להיות. אמר לו, הרב, אתה חתכת חצי שעה לפני. תגיד לי, גם השחקנים חתכו? אמר פתאום, הרב, שחקנים צריכים לשחק עד הסוף. אמר לו, הרב, אז קח טיפ לחיים. בחיים תהיה שחקן, אל תהיה אוהד. מה ההבדל ביניהם? אוהד נמצא רק מתי שהולכת לקבוצה, הולך לקבוצה שלו, מתי שמנצחת, מתי שכיף לו, מתי שדברים הולכים כמו שהוא רוצה. שחקן נשאר עד הסוף. הולך, לא הולך, לא קשור. גם אם הוא יפסיד במשחק, אולי הוא ינצח באליפות. שחקן לא עוזב עד הדקה האחרונה. אל תעזוב, לא משנה מה קורה. גם אם קשה לך, תהיה שחקן, אל תחפש להיות אוהד. שיהיה בהצלחה. יפה. ואתה שחקן בעצמך. אתה שחקן, יש לך את הכישורים, יש לך את זה. ולא רק את זה יש לך עוד כישורים. יש לך גם, היית מקום שישי בארץ בטריאטלון, אם מותר לי לגעת בזה. היה לי הרבה תחביבים, עד היום. ספורט זה אחד, טריאטלון. עדיין אתה... כן, מתאמנים, בטח. משתדלים, לא תחרותי, אבל אתה יודע, לוקחים את הילדים, בואו עם אבא וזה, תירוצים. אבל הם יודעים שהיית מקום שישי בארץ בטריאטלון, זה מטורף. בסדר, אתה יודע, לא כזה מטורף, אבל בסדר. היה לי גם יוגה, הייתי מורה ליוגה, היה לי המון. נכון, רייקי, נכון, עסקת. והייתה תקופה שהיית, כמו הרבה, נוסעים למזרח. נכון. אבל אתה... נסעתי ללמוד. כמעט השתקעת שם, נכון? היית כמה חודשים בשתיקה מלאה. נכון, 3.5 חודשים, אבל הרעיון היה, נסעתי ללמוד. לדלאי למה היית? נכון, הוא היה המורה שלי, הוא היה רבי שלי, מה שנקרא, אז. באמת, הוא עצמו? כן, כן. כמובן שהיום הוא יותר סלב וזה, יותר קשה, יותר פחות נגיש, אבל אז הוא היה הרבה יותר נגיש. לשבת בשיעורים, לשמוע. תראה, אני בא מבית לא דתי, אז מבחינתי, בודהיזם, זה היה הרוחניות שהכרתי. לא יהדות. היום, אני חושב שאני יכול לאזן משני הדברים. ושהיית שם, אחד כמוך שאני מכיר את הבעיה הזאת, יש לנו נטייה ל... השקט לא תמיד קל לנו. איך הצלחת לשתוק 3 חודשים, כן. נכון? אז בוא מה עושים? אני אגיד לך, גיל, יש שני פנגר. יש פנגר לבמה, יש פנגר במציאות. אני יודע, במציאות יותר רגוע, יותר שקט, אוקיי? דווקא יותר מתאים להיות נזיר בודהיסטי. אם הייתי מדביק לו משהו, יותר רואו, כן, כן. אני שתקתי תקופה ארוכה, זו הסיבה שהייתי מרצה. לפרוק את התסכולים שלי עכשיו, סתם שזה עליך. אבל הנקודה העיקרית, נכון שזה לא קל, אבל יש בזה משהו מיוחד. אתה מגלה עוד פעם באישיות שלך. זו חוויה אדירה.
השלושה חודשים, מה, זה היה לבד במחיצתו? זה היה שגרת חיים כזאת? לא, זו תקופה, תראה, אנשים עושים ויפאסנה. נכון. שבעה חודשים, שבעה ימים, תשעה ימים, זה חובבני. הלכת על כל הקופה. נכון, רציתי יותר משהו עמוק, כדי למצוא משהו בתוכי שלא הכרתי לפני כן. כי אני יודע שאתה רציני, הרצינות הרי חייבת להיות מאחורי ההומור. אנשים באמת, כמו שאתה אומר, יש צד שקט יותר, צד זה, אבל זה הצד הרציני, בשביל שזה יצא מצחיק, צריך רצינות. ואני יודע שזה מלווה את כל חייך, אם בטריאטלון, אם במה שאתה כותב ועושה, וברדיו ובספרים, ובאמת אתה צעיר בסך הכל, אני לא אגיד את זה, אבל אתה צעיר. עקבתי אתך, אני לא. אני... קרובים, קרובים. אז כל הדברים האלה מצריכים מידה רבה של רצינות, שאתה גם עושה את זה בבתי הכלא שאתה מבקר אסירים, נכון? נכון, נכון. דווקא זה הפרויקט שלך, בחרת ללכת דווקא למקום הזה. אתה עושה עוד הרבה דברים, אבל זה ככה במלוא המסירות. נכון, תראה, שם יושבים יפה, אף אחד לא הולך שום מקום. תראה, זה קהל אוהד, קהל שבוי קוראים לזה. נתתי פה הרצאה באחד בתי הכלא, אמר לי, פאנגר, אתה פאנגר, יש את כל הדיסקים שלך. אתה מעריך את האוטו, אני גנבתי לך הכול, סתם. אבל נקודה עיקרית, אני אוהב לגעת באנשים שרוצים להשתפר, רוצים להשתנות. בכלא, פעם, זה לא רק בכלא, אבל כיף לי להגיע לאנשים ששמחים לראות אותך, שמעריכים את מה שאתה נותן להם. כלא זה אחד המקומות. שלא נגיע לשם לא באיזה חלילה, שיהיה רק דברים טובים, שכולם ייצאו וישתחררו, ובני חורין אנחנו, נכון? נכון, לגמרי. אותיות רוחני, אגב. זה נורא קרוב הכל, נכון? משהו על פרשת לך לך, שנייה לפני שאנחנו זמננו עוד שנייה, תם לצערי, אני נשאר איתך, לך הופעה אפילו. בקצרה. כן. אדם צריך לצאת מהבית שלו, מה שנקרא, לצאת מהחיים שלו, לצאת מאזור הנוחות שלו. לפעמים אדם מיואש. אמר לי פעם בן אדם, הרב, הסיכוי היחיד שאני אבא לתפארת, נתן לי בת בשם תפארת, אוקיי? אין לי סיכוי. צא לדרך. לך לך מארצך, מולדך, בית אביך, אל הארץ אשר אראך. אולי לא תדע לאן תגיע. תזכור את המשפט הזה. משפט שאותי ליווה כל החיים. אף אחד, בוא נדע, נתחיל. כולם יודעים כמה גרעינים יש בכל תפוח. תפתח, תראה. אף אחד לא יודע כמה תפוחים יצאו מכל גרעין. יצא לדרך זה פוטנציאל. חבק את האי-ודאות, השם יפתח את הדרך, וזה לשם. מדהים. לך לך גם, נכון? לעצמך. בטח. מדהים. גם עוד דבר מעניין זה, הלך לך זה 50-50, נכון? לך 1-50 ועוד 50, ביחד 100, אם אתה תמיד 50-50, אבל לך בכיוון הנכון, יהיה 100%. יפה, מקסים, מקסים גיל. אני שמחתי, שמחתי מאוד שאתה פה. תודה. הערת לנו, שימחת אותנו. תודה, אני מעריך. ואני מאחל לך, קטונתי, אבל מאחל לך הצלחה רבה בכל המפגשים, בכל ההרצאות, בכל היום העמוס שלך, שיהיה לך קל ועם הרבה אור. גם לך ותוכנית מדהימה ותצליחו, כי אתה באמת קצת נותן טיפה תקווה לאנשים בחוץ, וזה אדיר. תודה, תודה, תודה רבה לרב יצחק פאנגר. מיד תהיה איתנו דבורה ויינשטיין, שהיא אישה מרגשת, שעושה דברים מרגשים. אנחנו יוצאים לפרסומות, ואתם חוזרים אלינו. טוב מאוד, תודה ששבתם אלינו. אם לסבתא היו גלגלים, אתם מכירים את הביטוי הזה? בטוח. אז דבורה ויינשטיין היא הוכחה לכך שסבתות יש להם גלגלים, שסבתות יכולות גם לרכוש אופניים לילדים מיוחדים שדורשים את זה. שלום לסבתא על הגלגלים, דבורה שלום ויינשטיין. שלום גיל, שמחתי להיות אצלך. איזה כיף, כיף לי שאת פה. את ככה לקחת לעצמך כמו מין מפעל חיים כזה, לתת אופניים, או לנסות להשיג אופניים, לילדים מעוטי יכולת, או ילדים שקשה להם להשיג, נכון? מאיפה זה התחיל כל הדבר הזה? אז אני אספר לך איך זה התחיל. אני שורדת שואה, בוגרת גיבורת. גטו. גיבורת, נכון? זה אתה תגיד. אנחנו אומרים... שורדת שואה, בוגרת גטו פופוביצה באוקראינה, ואני עליתי ארצה בעליית הנוער, בלי ההורים שלי, והייתי בכל מיני מוסדות וכולי, ואני מספרת את הסיפור שלי בדרך כלל לחברות הייטק, תלמידים, בהרצאות. בצהל, בהרצאות. והשנה עשיתי את זה בזום, וכשאני מספרת אני מקבלת תרומות. עכשיו את התרומות בשבילי אני לא צריכה. אני עבדתי 50 שנה, ואני השם. חיה בנחת והכל טוב. אז את התרומות האלה אני עוזרת לאנשים נצרכים. חד הורית שצריכה, משפחה שצריך למלא סל לשבת, אשרך. ועוד כל מיני דברים. ואיך הגענו לאופניים? אז הנה, השנה אני הצגתי לחברות הייטק ולבית ספר, ביניהם גם חברת ויסוצקי, העובדים שמעו אותי. וקיבלתי מכתב מילד במשפחתון. הנה, אנחנו רואים את המכתב.
ואנחנו רואים גם אופניים. אז מכתבי תודה, נכון. קיבלתי מכתב מילד שהחלום שלו אופניים. ואני חשבתי לעצמי, אני בחיים לא היו לי אופניים. לא היה לי בת מצווה ולא היה לי אופניים. מתי הגעתם לארץ? הגעתי לארצה בגיל 12. אבל לא עשו לי בת מצווה. אז אני אמרתי, לא היה לי, בדרך כלל נותנים אופניים לבד. אבל הילד כל כך חולם על אופניים. אני אציג לו אופניים. הלכתי לחנות האופניים, אמרתי לו, ניסן, אתה נותן אחד, אני קונה אחד, אתה תורם אחד. שני זוגות אופניים, שלחתי לאפולה. איזה יופי, גם זיכית אותו במצווה, גם רכשת בעצמך, והוא גם יפה, והילד? ואז ראו כי טוב, כי זה בכפר, ופנו אליי אם אני יכולה עוד. אז ברגע שאמרתי עוד, אז עכשיו אמרתי, טוב, עכשיו אני צריכה להשיג 50 זוגות. ולאט לאט, כל מי שאמר לי שלום, אמרתי, אתה שואל לשלומי, תביא אופניים. תביא אופניים. מדהים. וככה, מכיוון שיש לי הרבה אנשים מוכרים, והרבה חברים, והרבה אנשים ששמעו אותי ומעריכים אותי, אז כל פעם לקחתי, קיבלתי עוד אופניים ועוד אופניים. ברוך השם, ומכתבי תודה, אנחנו רואים פה לא מעט זוגות. אז זהו. וגם אופניים ברמה, זה לא כמו שאנחנו היינו ילדים. זה 10 זוגות. ששלחתי, זה התחלתי מאפולה, קרמיאל, גבעת עדה, אשקלון ואשדוד. מדהים, מדהים. זה 50 זוגות. וואו, וואו, וואו. עכשיו יש לי הסירייה שמחכה לבא, אבל בגלל הסגר לא יכולתי להוציא אותה. אז אנחנו, בעזרת השם, אנחנו רוצים שכל מי שיכול ורוצה להצטרף, שיתרום. שיתרום את הפרטים, אפשר לראות הכל במפעל, נכון? המפעל להכשרה, כבר מופיע כאן, מופיעים הפרטים של חשבון הבנק. בדיוק, עכשיו. אז תתרמו בהמוניכם, אבל אני רוצה רגע שנייה אחת סיפור קטן מעניין, שספרי לי על מכונת התפירה. מכונת התפירה שלי. כן, אין לנו הרבה זמן, אבל זה סיפור... כן, כן, הסיפור הוא שהבית שלנו עלה באש, ואימא שלי נכנסה לתוך, אימא שלי הייתה תופרת, והיא נכנסה לתוך האש, אי אפשר היה להציל הרבה דברים, אבל היא רצה והורידה את הראש של מכונת התפירה. וזה היה לאימא שלי על הגב במשך 4.5 שנים, היא סחבה את המכונה הזאת על הגב. איפה? לא בארץ זה. לא, המכונה הגיעה גם ארצה. הגיעה ארצה, כן. הגיע ארצה, יוסיף על המנוע אחר כך. אבל המכונת תפירה הזאת הייתה, היא ידעה שבזה היא תוכל להשיג בשבילנו פרוסת לחם. תפוח אדמה יותר נכון. כן, ובטח לא אופניים, מי חשב, ולחם, כן? ובאמת, זה הציל אותי. תראה, האחים שלי, אחותי ואחים שלי לא הצליחו לשרוד. מי ששרד שם זה מי שנלחם, ומי שהיה מספיק חזק להישאר. זה לא שרדו כולם. כל המשפחה שלי נספתה ביערות אוקראינה. לא נשאר אף אחד. אני עכשיו זרעתי שורשים חדשים. יש לי בן ויש לי בת. ברוך השם. יש לי 5 נכדים ו5 נינים. מדהים, כן ירבו, אני מקווה שלכולם יש אופניים, ואם לא, אז אנחנו נדאג לכם, דבורה תדאג לכם. אל תדאג, הדידה שלי בת 8 כבר קיבלה את האופניים. דבורה, איזה כיף, תשמעי, כיף שאת פה, כיף שהערת לנו את האולפן, ולא רק אותנו, את עושה את זה להרבה ילדים שצריכים אופניים, וגם אתם תתרמו, תעזרו לעוד ילדים שיוכלו לרכוב, כמו שאומרים. בבקשה, בבקשה, אני באתי לפה, ואני כל כך מודה לך, גיל, שנתת לי את הזמן הזה. תודה רבה. את גם הבאת לי, תראי, רק שנייה אחת, סליחה, אני מיד חוזר, הנה, גם קיבלתי שטרודל. אופניים כבר יש לי. תודה רבה גם על השטרודל המפנק הזה שהכנת בשבילי. דבורה היקרה, היה לי לעונג להריח אותך פה. תמשיכי לעשות חיים. אני אחזור אליך כשנתחיל לדבר על יום הזיכרון לשואה. בעזרת השם, אנחנו נשמח להריח אותך תמיד. את מהירה ומקסימה. תישארי, תישארי, את יכולה להישאר פה. אנחנו עוד נרכב ביחד אל השקיעה עוד שנייה. אז תודה רבה לדבורה ויינשטיין היקרה, אתם תתרמו ברוחב לב, בשבוע הבא יהיה פה יובל המבולבל, אם הוא לא יתבלבל בדרך. עושים טוב, מקבלים טוב, יהיו פה עוד הרבה אורחים, יהיה פה גם אלון גל וסופי צדקה. וזהו, אנחנו צריכים לסיים, אנחנו כאן במערכת, מערכת לילה טוב מאוד, אנחנו זוכרים את ראש הממשלה המנוח יצחק רבין ביום הזה, יחד עם כל עם ישראל. נקווה לבשורות טובות, עם הרבה תקווה. אחרינו מיד, עדן הראל המקסימה בתוכנית מדברים עם עדן הראל, כמה מפתיע. שיהיה לכולכם לילה טוב מאוד, בשורות שמחות.
מחר ערב שבת, אוטוטו, אה? וטובלים לחם במלח, בקידוש. למה? הלחם מייצג את החסד, המלח שבו בדיוק אותן אותיות, מייצג את מידת הדין, שהרי בפני עצמו טעמו לא משהו, נכון? טבילת הלחם במלח מייצגת את הבקשה שתגבר מידת החסד על מידת הדין, כי ביחד זה הרבה יותר טעים. מעבר לכך, המלח הוא דומם. כאשר טובלים בו את הלחם, מעלים אותו לדרגת צומח, חיטה, וכאשר מכניסים אותו לפה ואוכלים אותו, שוב מעלים אותו מעלה, הפעם לדרגת מדבר, האדם. זוהי הקדושה שמתקיימת בקידוש, כן? ולא דיברנו עוד על היין. אבל למה עושים את זה שלוש פעמים, אותה טבילה? כי אלו אותיות שם השם הוויה, הם בגימטריה 26. שלוש פעמים שם השם יוצא, חישוב מהיר, 78, לחם או מלח. יפה, 78, זוהי בעצם האחדות שלהם ביחד. הרוחניות והקדושה נמצאים במלח ובלחם, שנאמר בספר דברים פרק ח', לא על הלחם לבדו יחיה האדם. לא רק המזון מעניק לנו חיים, אלא גם הרוחניות והמצוות. שבת שלום לכולם, יש לי שטרודל לשבת, תבורכו.